ואז בסופו של דבר הרופא המנתח אמר, הייתי מוכן ללכת לכלא, רציתי להציל את אותו תינוק. שזה משהו שהוא מאוד מדהים, ואתה באיזשהו מקום יכול להריץ כזה בן אדם, שזה רופא ידיד, הוא באמת מוכן לעשות את זה. זאת אומרת, אולי יהיה אפשר לעשות את זה בצורה כזאת שגם האישה הייתה מסכימה. קול חדש, מקום בו נותנים לרעיונות החסידות לצמוח. אני ביני ארנברג ואני מזמין אתכם להצטרף אליי למסע הזה. ברוך הבא, ברוך השם, ככה פעם ראשונה בקלויז, זה גם נחמד בשבילי, בעזרת השם שככה הקלטה תעבור חלק עם כל הרעשי רקע. בסדר, אנחנו כבר הרבה זמן מנסים לעשות את זה, והרבה זמן לא היה לי גם פרק, אז בכלל ברוך השם שהצעת את זה מאוד שמחתי. אולי תתחיל באמת פשוט לספר קצת, קודם כל מי אתה, ברמה הכי בסיסית, משה הלר, למי שלא מכיר, אבל קצת יותר פרטים, וגם ממילא בעקבות זה על מה אנחנו בעצם רוצים לדבר. אוקיי, אז באמת תודה רבה על ההזמנה, ולבושתי זו פעם ראשונה שאני פה בקלויז של החסידים. אז זהו, אז באמת משה הלר, אני גר בכפר חב"ד, אבא ל7 מתוקים, ולמדתי כמה שנים במוסדות של הרב גינצבורג, וככה באיזושהי תחנה בדרך, אז לא היה לי לגמרי ברור מה אני עושה קדימה, ורבי איציק שפירא המליץ לי להתחיל לימודים בתורת הנפש. בתור ככה הבנתי שאני לא הולך לשבת בישיבה יותר מדי שנים, גם כשהייתי בישיבה הרבה מזה זה היה בתור מדריך, זאת אומרת ככה שהרגשתי שאני צריך לעשות תורה עם מלאכה, יש על זה הרבה פירושים, אבל ראיתי שזה הדבר הנכון, אז בסופו של דבר במקביל לזה אז תורת הנפש, ואז דברים התגלגלו לזה שבעצם חיפשו, הגיעו לתום ודעת הישיבה שהייתי, חיפשו מתנדבים בהרצוג, לא מאוד רחוק מהישיבה, שבהרצוג יש כל מיני מחלקות שיקום ומחלקה פסיכיאטרית. הגעתי למחלקות שיקום, מהר מאוד הבנתי שזה לא מה שאני הולך לעשות בשלב ההוא של החיים. בגיל 19 ראיתי שזה כבד מדי, אבל ההתנדבות במחלקה פסיכיאטרית זה היה ככה איזשהו עילה סביב זה. תפס אותך. במקביל בעצם ללימודים בתורת הנפש, שגם כן זה בעצם איזשהו, תורת הנפש זה, זאת אומרת, לא יודע, אולי עברו שם תהליכים כאלה ואחרים, אבל זה היה בשבילי בגיל 19, אבל ראיתי גם אנשים מבוגרים ממני, שזה היה חוויה מאוד עוצמתית, כאילו כמו, כאילו מאוד מטלטלת נקרא לזה ככה, זאת אומרת, אתה רואה אנשים מאוד מיושבים, בשלבים הרבה יותר מבוגרים ממני, והרבה יותר מבוססים ממה שהייתי באותו שלב, ואתה רואה שככה יוצאים מיום לימודים, שלומדים על פרק בעבודת השם, ועוד כל מיני מהדברים המיוחדים שלומדים שם, וזה נראה שלא יהיה להם פשוט לקום מחר בבוקר באותו המנגנון שאיתו הם פעלו עד היום. ואז דווקא לכן הקסים אותי לא, מצחיק אותי כי אני מלמד פרק בעבודת השם בתורת הנפש. זהו, אז אני מתחבר לחוויה שלנו. אז לכן אני אומר שאני לא יודע, אולי מאז יש איזו חוויה יותר מרוככת, או שלא, אני לא יודע. אני גם לא יודע. זהו, זה חוויית המשתמש, זה קשה לדעת כמלמד, אבל שוב, אני אומר, זה היה החוויה שלי אז, שאגב, גם באותו זמן ראיתי בישיבה של אחיך, בתום ודעת, היה שלבים שלמדו פחות או יותר במקביל, בחורים בני 14, 16, ואנשים מבוגרים בכל מיני גילאים ותחומי עניין וכן הלאה. וזה היה מעניין שדווקא בחורים בישיבה, שהייתי המדריך שלהם, פחות היו מטולטלים. הם כן היו מטולטלים, אבל זה כאילו הישיבה היא מסגרת שמאפשרת את הטלטול הזה. זאת אומרת, בוא נגיד, בחור שלמחרת לא קם בבוקר, אז הוא מקבל את המענה לזה. יש שוב, כל ישיבה והמבנה שלה וכן הלאה, נושא בפני עצמו, אבל יש לזה איזשהו מעטפת מסגרת, ואז אומרים לו, מה, כבר נשברת מזה שאמרו לך שאתה, צורך העניין, אתה לא שווה כלום, אז כבר אתה לא קם בבוקר, בוא, כאילו, בסדר, גם אני הרם שלך, אני לא שווה כלום, בכל זאת אני קם כל בוקר, כאילו בוא נתקדם קדימה, כאילו בוא לא נשאר בטלטלה הזאת, זאת אומרת, יש הרבה יותר את המעטפת לבניין אישי, למרות ששוב, שיש שם אנשים שכבר עוסקים בעצמם בטיפול, והורים לילדים, סבים לנכדים, וכן הלאה. בקיצור, באותו שלב בחיים, אז באמת ראיתי
סקרן אותי מאוד לראות אם תורת הנפש זה כזה מטאור, והרגשתי שזה משנה לי את החיים, בוא נלך על הכי גדול, נלך למחלקה פסיכיאטרית וננסה... נראה את זה במציאות. נראה את זה במציאות, כן. אז שוב, זה כמובן ככה, בהמשך, בשנים המתקדמות יותר בתורת הנפש, היה אז ניסיון בעצם להתחיל להביא מקרים מהשטח, זאת אומרת, הביאו את רבי יצחק שפירא והרב חיים נתיב, והם בעצם לקחו כל מיני מקרים, ונתנו קודם לקבוצה לנתח, ואז הם נתנו את כמה דקות שלהם, איזשהו ניתוח על המקרה שעלה, ואז באמת גם ראיתי את הפער הגדול, זאת אומרת שהרבה אנשים הגיעו לתורת הנפש, בשביל לדבר על שלום בית, חינוך ילדים, אנשי הוראה וכן הלאה, ואני כאילו הבאתי את הקצה של הקצה. עכשיו, היה לי איזה ציור שזה תורת הנפש, זאת אומרת, הרב גינסבורג לצורך העניין, כשסיפרתי לו על ההתנדבות הזאת, בהמשך זה הפך לעבודה, בתחום של בריאות הנפש, אז הוא סיפר שהם זקני החבורה, כאילו לפני כבר מעל 40 שנה, היו הולכים עם רב אושר פרונט וכן הלאה, היו הולכים לכפר שאול ולהרצוג ולעוד כמה מחלקות, ומתוועדים שם, כאילו איזשהו התוועדויות מאוד, עשיתי ככה להוציא מהרב חיים נתיב שהיה שותף לביקורים האלה, מה היה התוכן? זה לא היה איזשהו שיעורים עמוקים או משהו כזה, או איזשהו טיפולים מאוד יושבים, מנגנים וכן הלאה. אבל אצל הרב גינסבורג ואצל הרב חיים נתיב, הרבה מהאנשים מהתקופה יש לזה מקום מאוד חם בלב, וכן הרב צייר את איזשהו ציור שהם בעצם ניסו לתפוס אנשים בשלבים המאוד ראשונים, בן אדם שהתקבל ועוד לא הספיק לקבל את החותם של המקום, ובעצם כאילו לשנות לו את כל הפרוגנוזה, נקרא לזה, כאילו בעצם להפוך את זה למשהו אחר, שזה גם באמת מבוסס היום במדע, יש לזה הרבה כאילו לגבי פוסט-טראומה וכל מיני דברים שבאמת היכולת לתפוס את זה, להיות זה שמעצב את זה או לא מעצב את זה, או על זה הדרך, בשלבים הראשונים יש לזה הרבה משמעות. בקיצור, אז אני אומר, אז גם בתוך תורת הנפש, אז אני אומר, ככה, כשהבאתי מקרים, היו כאלה שזקפו, כי אמרו, בשלום בית וחינוך ילדים, יש לנו, הבית מדרש הזה של תורת הנפש, יש לו הרבה מה לתת, אבל לעומת זאת פה, אתה אומר דברים מאוד ראשוניים, וזה באמת היה ככה, כי באיזשהו מקום, אני הוקסמתי מאוד מהמענה שקיבלתי, לצורך העניין, בהמשך שכבר עבדתי בבריאות הנפש, בתקופה שעבדתי בזה, אז הבאתי סיפורים של אנשים שבר כלי, ודמויות שליוו אותם במשך שנים, הגדירו אותם בצורה מסוימת, ואני מספר מכלי שני לרבי יצחק או לרב חיים נתיב, על כל אחד מהמקרים האלה, ושמעתי כאילו את כל הסיפור סיפור מאוד צלול, מאוד קוהרנטי על הבן אדם הזה, זה כאילו נותן לך חומר לחיים שלמים לעבוד איתו, כאילו רק איתו. כן. אבל שעוד לא היה לי את הכלים לעשות את זה, זאת אומרת, לפעמים זה ככה, כאילו נתן בעצם איזשהו כמה צעדים, להתקדם איתו כיוונים, קצת לפתוח השקפת עולם, אבל בסופו של דבר ראיתי שזה הפער הוא גדול מדי, בין ההתבוננות המאוד שלולה הזאת, לבין איפה שהבן אדם מונח בפועל, בהקשר של הניסיון שלי להניע תהליכים. אני רק אגיד שזה סתם, נראה לי אחד הדברים שהעלית שם, שרוב אנשים מגיעים לתורת הנפש, שלום בית, יש לנו מה להגיד, ואולי חינוך הילדים. נראה לי אם אפשר לעשות חלוקה שאתה עושה פה, זה בעצם חלוקה של פסיכולוגיה ופסיכיאטריה בימינו. שיש איזשהו מקום שיש הרבה יותר לגיטימציה בראש של אנשים שמגיעים לתורת הנפש, שכאילו בסדר, אם אתה רוצה לדבר איתי, אחלה, ואם אפשר לפתור את זה בצורה של דיבורים, אז יש מקום לזה. אבל אם הוא אדם מובחן, קודש קודשים, מובחן, בתור מישהו שצריך לקבל איזשהו טיפול פסיכיאטרי רפואי, אז בסדר, אז מה אתה מתערב? כאילו באיזשהו מקום נראה לי, ואני אגיד שגם בימינו זה לא חלק כל כך הדבר הזה, כאילו זה לא עובר חלק בגרון שבן אדם שבטיפול פסיכיאטרי, אולי היה אפשר לחסוך את זה, אולי זה לא משהו שבהכרח צריך לעשות מיד, אולי יש יותר מדי, אולי לא, אבל כאילו באמת הנקודה הזאת של בין לטפל במישהו בצורה של תורת הנפש שהיא בוודאי לא פסיכיאטרית, כאילו בטח שלא לכתחילה, אבל אפילו לא בדיעבד כל כך. כן.
לבין אי אפשר, כאילו, תשמור את תורת הנפש שלך לתורת הנפש, לשלום בית, לחינוך ילדים, לעוד דברים, גם יותר קיצוניים, לכעסים ועצבים ודיכאונות ודברים מאוד מאוד קיצוניים, אבל גם כאילו אתה הולך למחלקה פסיכיאטרית, מן הסתם רוב אם לא כולם שם בטיפול תרופתי. אז אני מאמין שזה גם איזשהו התמודדות, כאילו שאתה באת, הבאת דברים, מקרים כאלה וכולם נמצאים שם, וטוב, מה הקשר כאילו? שוב, אז כאילו, נגיד זה ככה, זה באמת החלוקה המסורתית המקובלת בין פסיכיאטריה לפסיכולוגיה, וכאילו, מתלבט מאיפה להתחיל, אבל באמת אצל הרב, אז היה לי מאוד ברור, שהוא לא רואה עין בעין עם החלוקה הזאת. זה מאוד גדול על בית ספר כמו תורת הנפש, שרק מנסה ככה לתת מה שתמיד הטענה, איפה הכלים וכן הלאה. אז ההסתכלות של הרב היא שבירת הכלים בוודאי, אבל באמת היום בהשגחה פרטית, אולי נמשיך את זה בהמשך, אבל המנהל המחלקה שבאתי להתנדב שם, זה פרופסור פסח ליכטנברג, שהוא בעצמו היה בן אדם שהאמין בלשבור את המוסכמות האלה, והיה שם רצף מטאורי של השגחות פרטיות. כל פעם שאני היום לא עוסק בבריאות הנפש, כמעט ובכלל לא, אבל קצת, לפעמים שיוצא לי כמה דקות לעסוק בזה, יש שם השגחות פרטיות מטאוריות כאלה, כמו זה שהגעתי דווקא למחלקה שלו, כמו שצורך העניין הבן אדם הראשון שפגשתי שם במחלקה, שזה יכול להיות לגמרי מפגש חולף, כמו הרבה מפגשים שהיו שם, אז אני בקשר איתו עד היום, ועבדתי איתו תקופה ארוכה, וכן הלאה. בקיצור, יש שלל גדול של דברים שאני מרגיש קצת כמו יונה הנביא שמנסה לברוח תופסים אותך ומושכים אותך חזרה. בדיוק, אבל אני אומר, אם נגיע לזה בהמשך, אז לאיפה אני מתרגם את זה היום בתחום שאני עוסק בהם, אבל שוב, אם נחזור לעניין הזה של חלוקה בין פסיכיאטריה לפסיכולוגיה, אז אצל הרב היה לי מאוד ברור, הנקודה הזאת היא, כל פעם שדיברו בכלל, כאילו, אם אתה בא להגיד שלתורה, לחסידות, לתורת הנפש, יש מענה לנפש האדם, ואז להגיד, אני יכול אבל רק איפה שלא מגיע כוחם של התרופות, אז מראש נכשלת. מה הכוונה? שאתה בעצם מראש תוחם את עצמך לאיזשהו אזור נוחות, שהוא יכול להיות מאוד מאתגר, ויש אנשים שחיים שלמים משקיעים בזה ועושים שליחות קודש, אבל אם בן אדם עובר איזשהו קו מסוים, ואתה אומר, זהו, זה כבר יצא מהתחום שלי, אז אתה אומר, פה כבר לקדוש ברוך הוא פחות יש מה להגיד. פה יש את ה... ואצל הרב זה היה מאוד ברור, זאת אומרת שאם, כאילו, היה הרבה משפטים כאלה, שבמהלך הזמן הצלחתי קצת לפרק אותם שוב, שהם כבר היו אנשים שעשו את זה לפני, הדברים נאמרו, אבל כאילו לוקח איזשהו זמן להבין להכניס את זה לאיזשהו הקשר, אבל משפטים כמו אם הולכים אם יש לך בישיבה מישהו מפורק ואתה הולך לפסיכולוג או פסיכיאטר, אז נכשלת וכן הלאה, ואז הוא כאילו, או במילה יותר חריפה, זה פשיטת רגל של תורת החסידות, כפי שהרב אמר, שמה זה בעצם בא להגיד? בעצם לצורך העניין, שוב, אפשר ככה לדבר הרבה מאוד על כל דבר ספציפי, אבל לצורך העניין, אצל הרב זה מוזכר הרבה פעמים בהקשר כשלומדים, לי יצא כמה פעמים לראות סביב תורת הבעל שם טוב, שמדברת בעצם על לקחת כל חוויה שיש לבן אדם, כל דבר נפול שיש לאדם, ולהבין איך זה בעצם הקדוש ברוך הוא שלח לו את זה כדי לקרב אותו אליו. ואז על זה הדרך, לצורך העניין שמדברים על משהו מאוד קשה, מדברים על אובדנות, אז בעצם שבן אדם מואס לגמרי בחייו. אז עכשיו, שוב, על קצה המזלג, על קצה המזלג זה לחתור לנושא, אבל כשקוראים הרבה פעמים טקסטים של, להבדיל, אבל של כל מיני צדיקים שמדברים על זה שאם אני לא מצליח משהו אז כל החיים שלי כלום וכן הלאה, אז באמת יש היום אנשי מקצוע שמאבחנים כל מיני צדיקים בתור דיכאוניים וכן הלאה, כאילו יש ז'אנר שלם כזה. סתם הם איפשהו נכנסים. אני אומר, על זה הדרך, ויש גם סיפורים של צדיקי עולם ואנשים שהחיים שלהם, הנפשיים שלהם, וכמה וכמה של כל אחד מאלה שהיום מנסים להבחן אותם, מבחינת האיכות, מבחינת וכן הלאה.
אבל בעצם אם אתה לוקח את זה, ואז אתה אומר בעצם אותו אחד שעכשיו הוא מואס בחיים, אז יש פה משהו מאוד עמוק, הוא בעצם אומר חיים כאלה אני לא מוכן לחיות, יש לו בעצם, רובנו מתקבעים לאיזשהו מסלול חיים, שאנחנו לא לגמרי שלמים אותו, אם יצמידו אותנו לקיר, או בקלויז חסידי והתוועדות, תשאלו, מה אתה בעצם עושה עם החיים שלך? אני אפרנס את המשפחה וכן הלאה, אבל אתה לא לגמרי שלם עם זה. אם היית נותנים לך לצייר את החיים שלך, באידיאל, היית בוחר אחרת. יש נשמות שהם לא מסוגלים, הם נשברים, ואז אתה בעצם, הנטייה הראשונה זה להגיד, טוב, אנחנו כבר לא יכולים לעזור להם, אבל בעצם יש בהם משהו מאוד מתוקן. הם בעצם, לצורך העניין, שוב כל העניין של משיחיות ופסיכוזה, הם באמת רוצים להביא משיח, הם רוצים לחיות חיים של גאולה, חיים מתוקנים בהרבה, הם רוצים חברה מתוקנת הרבה יותר. אני באמת באותה תקופה שהתנדבתי שם, אז הייתי מלווה את אותו בן אדם שפגשתי במפגש הראשון, הייתי לפעמים יושב איתו ממש בארוחת ערב, שלל דברים שכאילו שיצרו מצב כזה, כי זה בדרך כלל לא קורה, כאילו, ושוב, וגם המנהל מחלקה שהיה מאוד אמפתי כלפי המשפחה, ומאוד שמח שיש מישהו שככה באותו ראש שלו, ואז אתה רואה שם אם תיקח כל מקום ארוחת ערב, בישיבה, בכל מקום, לא יודע, בקפיטריה של סטודנטים, לא משנה מה, זה לא מגיע לרבע מהרגישות האנושית שמפגינים אנשים שם שהם שבר כלי, וכאילו ההקשרים האלה, זאת אומרת שיש הרבה מה לעבוד איתו, אם אתה רק שם על זה את הפוקוס, אבל שוב, כמובן שזה באמת איזשהו, כמו כל דבר שהוא מאוד משיחי ומאוד גאולתי, לא כל אחד זוכה להפוך את הרעיונות האלה למציאות. עכשיו בהקשר הזה זה דווקא מעניין, כאילו, שוב, המנהל המחלקה שהייתי שם, אז הוא באמת, התברר שעוד שנים קודם לפני שהייתי שם, הוא בעצם הלך עם כל מיני מחשבות, שבעצם הוא לא עושה את הדבר הנכון, שזה לא מוביל את האנשים לריפוי, והלך עם כל מיני דברים כמו האינדיק של רבי נחמן, בעצם היכולת לרדת מתחת לשולחן עם אותו אחד שחי חיים אחרים לגמרי מהתפיסה המקובלת, ללכת איתו וככה להרים אותו, וגם לרדת אליו, זאת אומרת ללמוד ממנו דברים, וכן הלאה, כאילו נוצר פה איזה משהו חדש, זה לא הנורמלי הקודם, זה איזשהו נורמלי חדש, ואז זה חברה נורמלית יותר, כאילו זה איזשהו, כאילו אם חברה שמצליחה להכין כל נשונויות, כל האנשים שרואים בפריזמה הרבה יותר רחבה ממה שבן אדם ממוצע בקריירה שלו יכול לראות, אז זו חברה מתוקנת יותר, זו חברה נורמלית יותר. כן. אז הוא בעצם הולך עם התורה הזאת של רבי נחמן, ובכנסים בינלאומיים, ובמאמרים, ובאקדמיה, והוא היה ראש החוג לפסיכיאטריה בעברית, וכן הלאה, שלל תארים מאוד מרשימים, אבל... הוא יהודי ששומר תורה ומצוות? כן, הוא חובש כיפה, אין לו כיפה ננה נחמן, זה לא התחום, וכאילו, בוא נגיד ככה, בהמשך שגם עבדתי אצלו, אז היה הרבה אתגרים סביב זה, בכלל זה היה, אחרי זה הוא בעצם הקים מקום שנקרא בית מאזן בקהילה, חלופת אשפוז פסיכיאטרי, ובעצם אמר בוא נעשה דברים אחרת, כאילו הפסיכיאטריה עם כל התגליות שלה, לא הוכיחה את עצמה בתור זאתי שיכולה לרפא אנשים, והוא אומר בכלל הרעיון שתיקח 40 איש, תשים עם כל אחד עם הצרות שלו, אחד בכלל אובדני ואחד אלים וכן הלאה, דיכאוני, תשים אותם ביחד באותו מקום, זה לא רעיון טיפולי, זה נטו רעיון כלכלי, הוא מאוד זועק את זה. פרקטי. וכן הלאה, שאתה צריך רק שתי אנשי צוות בשביל שיהיה, אז הוא בעצם רצה לבנות מודל טיפולי, אבל גם כלכלי, גם להוכיח שזה כלכלי, וכמובן שזה אנושי יותר, לשים 10 אנשים במקום אחד, התחיל מ7, ובמשך עבר ל10, ואז עכשיו עוד דמות מפתח שבעצם פגשתי שם גם בהשגחה פרטית מופלאה, זה אברהם מפרינלנדר מיצהר, היום הוא כבר דוקטור, עושה פוסט דוקטורט בפסיכולוגיה. אז שוב, רק על שני הדמויות האלה אפשר לספר הרבה, אבל בקצרה המפגש של שניהם זה שאברהם מפרינלנדר אז הוא שוב יהודים באמת מפעל חיים מאוד מעניין, אבל בגירוש מגוש קטיף הוא החליט שהוא הוא למד הרבה קבלה וניסה בכל דרך לעצור את הגירוש, וממש
ככה כבר בחודש אב, או לקראת הימים של הגירוש עצמו, אז הוא פשוט השתטח על רחבת הכותל, עשה עם איזשהו ייחוד של שם קדוש, או לא זוכר בדיוק מה, ונשבע שהוא לא קם משם עד שמשיח מגיע. כאילו איזשהו בן אדם מאוד עוצמתי כזה, והוא בעצם הגיע למחלקה של פסח ליכטנברג. בכפייה. כן, בכפייה כמובן. ולא הסכים לפתוח את העיניים, ולא הסכים לדבר, ולא הסכים לאכול וכן הלאה. ואשתו בעצם של אברהם, היא ניסתה להגיד להם, תקשיבו, זה לא משוגע קלאסי, זה שיגעון אחר, כאילו זה... וכשאומרים דבר כזה, ושוב, עבדתי בפסיכיאטריה, כשאומרים זה לא משוגע קלאסי, זה אומר כן, כולם פה כאלה, כולם פה, ומהר מאוד, אם הוא לא היה מגיע לפסח ליכטנברג, ייתכן מאוד שהוא באמת היה כמו עוד הרבה אחרים, ששוב, הוא שורט את המערכת שורטת אותו, עד שמוצאים את העמק השווה, שזה הדרך משם חזרה, זה ממקום מאוד מונמך, בוא נקרא לזה ככה, למרות ששוב, לא לחתול האמת, יש הרבה אנשים שהצילו את החיים שלהם ועשו תהליכים מדהימים, אבל כל פעמים הסיפור הזה הוא הגיע לפסח ליכטנברג, ואז ככה נפתחו לו החושים המיוחדים שלו בתחום, ואז הוא אמר, אוקיי, בן אדם פה נדר נדר, בואו נכנס בית דין ונתיר לו את הנדר. שזה שוב, זה ככה... בוודאי לא הטיפול הקלאסי בעולם הפסיכיאטריה. חד משמעית, כן. ובעצם הוא עשה בית דין והתיר לו את הנדר הביא רבנים כן, או שהוא צירף עוד 2 איתו, אני לא זוכר בדיוק מה, והפלא ופלא, הבן אדם הזה שבאמת מכל מדד אחר יכל להתאשפז ולעבור הרבה בתוך המערכת עד שמישהו היה רואה אותו, ברגעים הראשונים מישהו תפס את זה ולקח את כל האירוע הזה למקום אחר, ושוב, לימים הם באמת נהיו שותפים, אברהם התחיל ללמוד פסיכולוגיה. אני מבין שאברהם יצא מזמן, כאילו מיד, ברגע שהטילו את הנדר, אז ככה אתה מסיירת את זה? אני לא... אתה זוכר את הפרטים. כן, כאילו... אבל זה היה התחלה של... וכן הלאה, של שיתוף פעולה, זה שפסח צוחק שהוא מאוד שמח שהוא ישפז בכפייה את אברהם, כי לימים בעצם, פסח והרבה מהשותפים שלו, זה באמת אנשים ש... יותר באזור, האזור הנוחות שלהם זה אזור הארץ, לא כל כך האזור הפוליטי שלנו, החברתי וכן הלאה, ואברהמי גר ביצהר, כאילו תושב יצהר, כן. והם בעצם שנים, פסח ישב על המדוכה וחיכה שמשרד הבריאות יאשר לו לעשות מודל חדש יותר, ואז אברהמי היה דמות מפתח, אולי אפילו המשמעותית ביותר, וזה שאמר, בוא נעשה כמו גבעה, כאילו נקים ואחרי זה נקבל אישור. זאת אומרת, אם מדברים על עוד דבר שכאילו בעצם לקחת איזשהו מודל רעיוני של הרב ולראות איך הוא פועל בשטח, זה המתקדמים ביחד שהיה שם. באמת היינו אנשים, כמה חבר'ה שהם מאזור יצהר, כאילו אברהמי ועוד אחד, ואני שלמדתי ביצהר, מקצה מאוד רדיקלי של המפה הפוליטית, ואנשים באמת מהקצה השני, זאת אומרת שאתה פתאום שואל אותם מה עשית בחיים, הוא אומר כן, התנדבתי להביא פלסטינאים לחוף הים, הגנבנו אותם מתחת, כאילו לוקח זמן עד שזה, אבל שנינו שותפים לאיזשהו חלום, לאיזשהו חזון. זה באמת פרק מאוד מדהים, שאחרי זה עבדתי אצלם. שזה בעצם, רגע, היה מה לפתוח, מה נפתח משם? אז שוב, אני זוכר את הרגע שאברהמי שליווה אותי בעצם, נתן לי ככה הרבה כלים בשלב שהתנדבתי במחלקה הפסיכיאטרית, אז הוא בעצם, הוא אמר לנו, תקשיב, אנחנו עכשיו עובדים על לפתוח בית חולים בתוך הקהילה, שהוא יהיה אנושי יותר, שהוא יהיה... ואני ישבנו באיזשהו חדר טיפולי במחלקה הפסיכיאטרית, ואני אומר, טוב, זה מתאים לפה, כאילו, זה רציונלית לא נראה לי שזה יקרה, אבל טוב כאילו נראה לי הוא קצת נדבק מהפסיכוזה, או שנשאר לו משהו, או משהו כזה, אבל באמת, משהו כמו שנה אחר כך, התקשרו אליי, שזה נפתח, ומחפשים את האנשים הראשונים, וכן הלאה, אז זה לא התאים לי, אבל כמה חודשים אחר כך הצטרפתי לזה, כשזה עוד היה בשנה הראשונה של זה, עוד חלום מאוד טועי יחסית, עוד בלי אישור של משרד הבריאות, עוד בעצם זה מקום פיראטי, כל המשמעות של זה, הם היו בטוחים שהם הולכים לכלא, אבל ממש ככה, זאת אומרת, כל סיבוך קטן חלילה יכל לגמור את הנושא. אבל זהו, זה באמת היה... וזה הצליח רגע, אז רגע, איך קוראים למקום הזה? איפה נמצא עכשיו? אז זה ספציפית, זה נקרא בית סוטריה. אוקיי, זה בית סוטריה, אוקיי. זה בית סוטריה, המודל של זה, זה נקרא בית מאזן, חלופת אשפוז בקהילה, שהיום בעצם מהבית הפיראטי הזה, זה הפך תוך שנה וחצי או משהו למודל של משרד הבריאות, והיום יש 34 כאלה בתים בארץ. וואו. זאת אומרת, עכשיו... והצלחה מסחררת. חד משמעית, עכשיו... לא מזמן, אז יצא לי להיפגש עם פסח ליכטנברג, שהוא
בעצם כבר נכנס, אז הוא יצא בכותרת של מאמר בהארץ, או לא זוכר איפה בדיוק, של אחרי 30 שנה במחלקה, שוחררתי במחלקה הפסיכיאטרית. קלאסי. עברתי, קיצור, הצלחתי להשתחרר, אבל אחרי כמה שנים של המודל הזה, אז הוא בעצם חזר לכפר שאול. אגב, אז פיטרו אותו מהרצוג, בגלל כל הסיפור. הוא נשאר בשתי המקומות, אבל היה לו איזשהו רעיון או משהו שהוא דיבר לא יפה על אשפוז, אחרי זה הוא התעדן יותר, באמת ראה את הצורך, זאת אומרת, מה לעשות, אי אפשר לעזור לכל אחד במודל הזה, ובאיזשהו שלב גם הבתים המאזנים נהיה להם איזשהו מודל, ואז הוא הרגיש שזה לא זה, והלך והקים מחלקה סגורה, ברוח הזאת, ברוח סוטריה, זאת אומרת שזה בעצם מחלקה סגורה, אנשים יכולים להיות שם בצו אשפוז, שלא יכולים להיות בקהילה, אבל יש שם מטבח, ויש שם גם כן... שזה עכשיו איפה? זה בכפר שאול? בכפר שאול. שזה איפה שנפתלי פרל עובד? שנפתלי, בדיוק, פסח מאוד אוהב את נפתלי, יש להם שפה משותפת מאוד מדהימה, ששוב, זה באמת המודל הזה של מתקדמים ביחד, באמת עובד, כי אתה רואה גם באמת את הניצוץ בעיניים, שמגיע מכיוונים אחרים לגמרי, שפתאום מגיע לידי ביטוי. בפועל אני... באיזשהו שלב זה כבר לא התאים לי, והבנתי שגם אם אני כן רוצה לעבוד בבריאות הנפש, אני צריך ללמוד... אתה עבדת באחד, אתה עבדת בעצם... אני עבדתי כמלווה בבית הראשון, והבנתי שוב, שאני צריך ללמוד מקצוע, ושזה לא... התואר הזה באמת זה היה כאילו על 200 קמ"ש, כאילו ברמה שהייתי חוזר לפעמים הביתה מאוד נסער מדברים, וראיתי שזה לא משהו שאני... צריך קצת יותר יציבות. קצת יותר יציבות, כן, כמו בתניה כתב על האש זאת אומרת, צריך משהו יותר שיחזיק את הלהבה הזאת. וכמה טלטלות, בסופו של דבר הלכתי ללמוד סיעוד, אחריות. סיימתי בשנה האחרונה את התואר של האח. ואז בעצם במהלך הזמן אז התחלתי לעבוד בחדר ניתוח, אני היום בעצם אח חדר ניתוח ואח במרפאה קהילתית, תחומים אחרים לגמרי, אבל בעצם כל הזמן נשאר גם, זאת אומרת, אני כל פעם שאני חושב להמשיך כמו בחצי שנה האחרונה שדיברתי עם פסח ליכטנברג כשנפתח המקום החדש, אז הבנתי שכרגע זה לא השליחות שלי לחזור לשם, אני לא, מכל מיני סיבות זה לא מה שאני צריך לעשות, אבל יש פה יסודות מאוד יפים שגם מאוד מתאימים להנחיות של הרבי לגבי עולם הרפואה. עכשיו פה אני רוצה להציע איזשהו סטארט-אפ חדשני, שהלוואי שמישהו יגנוב אותו, כי אז זה יקרה, שאנחנו, שלנו סטארט-אפים זה הם לא קמים, אבל הרעיונות לפעמים איכשהו נפתחים. בדיוק, למרבה הצער, בדרך כלל לא גונבים לנו את הרעיונות, ואם אנחנו נעשה משהו עם עצמנו זה יקרה, ואם לא אז לא. אבל בעצם כל הרעיון הזה שאפשר לקחת איזשהו מודל רפואי, ולעשות אותו אחרת, לחשוב מה חוויית המשתמש, ולבנות על פי זה את הטיפול. אז בעצם זה משהו שהוא קיים בהרבה, הצורך שלו קיים בהרבה מקומות ברפואה, זאת אומרת זה משהו שרואים אותו בהרבה מקומות שאתה אומר, רגע, כאילו לצורך העניין אם ניקח מפסיכיאטריה, אז פסח ליכטנברג מתאר את זה שהוא התחיל ללמוד, הוא התחיל את ההתמחות שלו בפסיכיאטריה בשנות ה-80 איפשהו, אז בעצם היה שם איזושהי אווירה שהנה, אז היה קפיצה מטאורית בתרופות הפסיכיאטריות, והיה איזושהי הרגשה שהנה אנחנו, כל התחום הולך להשתנות מן הקצה לקצה, יהיה פה איזושהי אבולוציה מטורפת כזאת, ותכף אנחנו נדע ממש להפוך אנשים מחולים פסיכיאטרית לבריאים ויציבים בנפשם. ואז הוא מאוד חד לגבי זה, הוא אומר שההצלחה של זה הוא אפסית, אני לא חושב שהרבה יסכים איתו מהקולגות שלו, אבל הוא ממש קורא לזה שההצלחה היא אפסית, כי שוב, כי הוא באמת מסתכל זה מחוויית המשתמש, שאומר בסופו של דבר היכולת לתת עם התרופות וכל התגליות וכל השיפורים, לתת לבן אדם חיים טובים, הוא קורא לה אפסית לעומת מה שהיה. בטח לא רפואה שלמה, כי הוא אדם לא חוזר להיות כמו שהוא היה לפני. אף אחד לא מתיימר להגיד שהתרופות הם אלה שיעשו את השינוי המטאורי, כמו בדברים אחרים. זאת אומרת, ייתכן וכן, יש סיפורים
סיפורי הצלחה, אבל הם לא תרופתיים. התרופות יכולות לעזור בשלב מסוים, כמו שאגב הרב, קודם אמרתי את זה, שכל מיני משפטים של הרב, שבהתחלה קשה לשים אותם בהקשר, אז לצורך העניין הרב על תרופות פסיכיאטריות אמר ש90% זה רק בשביל הצוות, אז אחרי זה מפסח שמעתי משהו די דומה, שהוא אומר שהוא היה מנהל המחלקה פסיכיאטרית, הוא חשב ש50% מהתרופות זה בשביל הצוות. מה הכוונה בשביל הצוות? בעצם בשביל להחזיר 40 אנשים עם 2 אנשי צוות, אז אתה נותן הרבה תרופות כדי שיהיה אפשר לנהל את האירוע. ואז שהוא יצא מהמחלקה פסיכיאטרית, הוא גילה שהרבה יותר מ50%. אז איפשהו בין ה-90 ל-50 של הרב, אני מאמין שהם יגיעו למספרים לא רחוקים, או אולי אפילו פסח יעבור את הרב בסוף, הרב יגיד ליותר אנשים, אני לא יודע, החליפו דוכתאיו. אבל שוב, בעצם מה הרעיון? כאילו, אם סתם, פה זה קצת מתקשר באמת לרעיון שהרבי הרבה פעמים הפנה לרופא ידיד. שאומר, יש הרבה פסיכיאטרים מצוינים, שהם לא כמו פסח, והם מאוד אמפתיים וכן הלאה. מה המשמעות של רופא שהוא ידיד, שהוא באמת רואה את הצד של המטופל, שוב, זה כמובן, כמו שתמיד כשאומרים על הרבי, אז על דרך האפשר, יש לזה בטח הרבה פירושים, אבל בעצם אצל פסח עם הניסיון שלו והכתפיים הרחבות שלו, אז בעצם אמר, יש ניסוי קליני שנעשה על אלפי מטופלים, והתווה טיפול בתרופה מסוימת. עכשיו, אם זה ניסוי טוב, שעליו נבנים הרבה דברים, אז זה ניסוי של 20 שנה, שהושקעו בו סכומי עתק, שהחוקר מן המניין לא יכול לעשות אותם, מי שעושה אותם בדרך כלל בחברת התרופות. עכשיו ננטרל רגע את ההיבט הכלכלי, התרופות זה כסף וכן הלאה, ננסה להסתכל על זה בצורה... נקייה מאינטרסים. כן, שוב, האינטרסים קיימים, אבל זה בסוף כן משהו שבא לרפא אנשים, אבל אתה אומר, בסופו של דבר, פסח אומר, אם אני מסתכל על חוויית המטופל, איך הוא יוכל לחיות חיים עם כמה שפחות תופעות לוואי, וכמה שיותר להיות שותף עם סביבתו, הייתי שואל את השאלות במחקר אחרות. אבל אין לי אפשרות לכתוב את הפרוטוקול הרפואי, כי שוב, כי זה בעצם להמציא את הגלגל, והוא יכול בעצם על סמך הניסיון שלו, לתת טיפולים שהם לא לגמרי לפי הספר, על בסיס הניסיון שלו, ששוב, שזה דרסטי, זאת אומרת, לצורך העניין, אם בפסיכיאטריה, שמיעת קולות זה מחוץ, כמו שאמרנו קודם, זה כבר הופך את הבן אדם מאחד שאמור להיות אצל פסיכולוג, לאחד שצריך להיות אצל פסיכיאטר, ואולי גם קצת אצל פסיכולוג, אז פסח בעניין הזה מאוד נחרץ, ששמיעת קולות זה משהו שאפשר לעבוד איתו. לגמרי נורמלי, הכל בסדר. לא, אני צוחק, משהו שלא צריך ישר להשפז אותו בכפייה. אגב, גם קולגות שלך בתורת הנפש, חלקם יגידו שאומר, סוף סוף בן אדם שמוכן להודות בזה שהוא שומע קולות. כל בן אדם יש לו כל מיני קולות, כל מיני חלומות, אבל הוא לא עומד בכיכר העיר ואומר, חבר'ה, שמעתי קול שאני המשיח, שאני הולך לשנות את העולם, הוא רק חושב את זה לעצמו בשקט. לא חסר סיפורים, לא יודע אם יש צדיקים שלא שמעו קולות. אחד ההגדרות של להיות צדיק זה שמתישהו מישהו דיבר איתך ששמעת קול, לא שמעת קול, היה לך גילוי של אליהו, לא היה לך גילוי של אליהו, תלוי את מי אתה שואל מן הסתם. זהו, על זה הדרך. אז אני אומר, זה באמת איזשהו משותף כאילו, שגם אצל פסח יש את הניצוץ החסידי הזה, אבל גם בתורת הנפש, כאילו, יש הרבה קווי השקה, ושוב, זה באמת משהו שאפשר באמת להשקיע בו הרבה, כאילו לראות את הקווים המקבילים בין הרבה שיטות ודרכי טיפול מאוד חדשניות לבין העולם החסידי. הבנתי, כשדיברתי עם אחיך, עם הרב אפי, אז הוא אומר שהוא עכשיו רוצה לכתוב ספר טיפול חדש, באמת כאילו להראות את הייחודיות שבשיטה החסידית, אבל שוב, באמת היתרון של פסח, שהוא בסופו של דבר איש כלים, ולכן באמת צריך את המפגש הזה, אז לכן אני כל כך נהנה שיש אנשים כמו נפתלי שנמצאים שם בפועל, נפתלי פרל, ונאחל לכל העוסקים בזה הצלחה רבה, אבל שוב, אם אני חוזר למה אני לוקח מזה לשאר הרפואה, אז בעצם לצורך העניין, כאילו מה הסטארט-אפ הגאוני שאני אומר, אז שוב, מה שבפסיכיאטריה אז הם אומרים בעצם מצאנו תרופות מטאוריות, מה הבעיה הגדולה שלנו? שאנשים לא לוקחים אותם. כאילו, זה הטענה כאילו. כן, 30% לא משתמשים בהם. סליחה, רק 30% משתמשים בהם. 70% מהאנשים שיוצאים מהמחלקה כבר במצלמות. מה זה מפסיקים לקחת? במצלמות כבר רואים שאת התרופות שהם קיבלו באשפוז, אחרי ששיקמו אותם, הם זורקים לפח שם בזה. זאת אומרת, כאילו, אתה מגיע עד איפה שאתה יכול להגיע עם כמה ימי אשפוז שמכל האילוצים אתה נותן, אתה
מעלה אותו על איזשהו מסלול שאתה יכול להוציא אותו משערי המוסד, ושם נגמר התרופות וחוזר חלילה. זאת אומרת, זה בעצם איך שהמערכת רואה את זה. מה הבעיה? אנשים לא לוקחים את התרופות. עכשיו, אם אתה מסתכל על זה בראייה אנושית יותר, אז אתה אומר, הבן אדם, אם היית מחפש קו טיפול שהוא יהיה פחות, שהוא לא יחפש איך הבן אדם כמה שפחות ישמע קולות, ויהיה כמה שפחות מזיק לסביבה שלו, אלא כמה הוא יוכל לחיות ויוכל לדבר עם אנשים, ולא להיות מסוחרר מתרופות, אז היית מתווה את קו הטיפול אחרת. אבל שוב, אנחנו לא בעולם אוטופי, ולכן לא כל הרופא הקלאסי, גם אם תגיע אליי במה שאני עוסק, לא בפסיכיאטריה, אני לא יכול כל דבר שהייתי עושה בעצמי, לתת לבן אדם שבא לקבל ממני עצה, פשוט כי זה לא, כמו הפסיכיאטר הזה, הוא לא באמת מטפל בבן אדם עצמו, ויודע להגיד שזה בטוח לתת לו מעט מאוד תרופות, ולכן יש פה פער מאוד גדול בין המצוי לרצוי, אבל גם להודות בזה שיש פער, זה כבר משהו, כאילו, זה כבר להבין שיש פה משהו. כן. עכשיו, אם אני לוקח את זה למקומות אחרים ברפואה, אז בעצם יש הרבה מקומות שזה כבר, החידוש הזה כבר קורה, לצורך העניין תרופות של הרזיה, סוכרת וכן הלאה, אז גם הרבה הבינו שאנשים לא אוהבים לקחת הרבה תרופות, והופכים את זה לזריקה של פעם בשבוע, תרופות שהם, יש הרבה דברים שחושבים בעצם על איך יהיה יותר פרקטי למטופל לקחת אותם, אבל זה עדיין בתוך המסגרת, של צריך לקחת אותה. של אנשים הם לא משתפים פעולה, בוא נגרום להם יותר לשתף פעולה, וזה כן. באמת גם יותר במקומות מסחריים, כאילו מקומות שזה שווה. שוב, אז אתה עוזר לאנשים, אבל בעצם יש לזה איזה מודל כלכלי, כאילו, כן. אם אני, אבל, עכשיו, לצורך העניין גם כל הנושא של בריאות האישה, הריון, לידה וכן הלאה, אז נושא שהוא גם, אצל הרב יש הרבה מאוד עריכות לגביו, על כמה צריך להיות באמונה, וכל הנושא של הריון, שזה משהו שהוא מדובר גם היום ברפואה, שבעצם לקחנו משהו שהוא מאוד אישי, של האישה, של הזוג וכן הלאה, הוא מאוד תהליך רוחני כזה, מגיעה נשמה חדשה לעולם, והפכנו אותו לבעצם משהו מאוד רפואי. אז גם הרפואה באיזשהו מקום, או יותר הסוציולוגיה הרפואית מודע בזה שיש פה איזשהו משהו שהוא לא לגמרי טכני. לא לגמרי נכון. זאת אומרת, אנחנו רוצים שיהיה תהליך כמה שיותר בטוח רפואית, אבל לפועל גרמנו לאישה להסתכל על ההיריון שלה בתור תחנות של כמה פעמים בחודש לבקר אצל רופאה, כן. ובמרפאה וכן הלאה, כן. ובעצם היא צריכה להמתין מתחנה לתחנה לשמוע מה עם ההיריון שלה. כן. במקום לנסות ככה, במקום שזה איזשהו תהליך של שלום בית וכן הלאה, הרבה תהליכים פנימיים שיכולים לעבור בתקופה המדהימה הזאת. אז שם הרב באמת יש לו עריכות מאוד גדולה, וגם כן, שיש הרבה מה ככה להכניס אותה לכלים. ופה גם כן, בגלל שאני עובד היום במקומות שאני עובד בבני ברק, באלעד, במקומות שהרבה מהעיסוק הרפואי זה הריון ולידה, כאילו הרבה סביב זה. אז בעצם אתה רואה הרבה דברים שפתאום אתה אומר, רגע, גם פה אם אני אחשוב, רגע, איך הבן אדם מסתכל, אתה שוב רואה את המפגש הזה בין הפרט לבין החברה, לבין הרפואה, בתור מפגש הרבה פעמים מאוד עוין, כאילו, אנשים לא משתפים פעולה, הרפואה רוצה להציל אותם, ואיך גורמים לאנשים יותר לשתף פעולה. שוב, כל הנושא של לידות, זה נושא שהוא ברוך השם מאוד כלכלי למרכזים הרפואיים, אז הם כן מנסים לחשוב הרבה על החוויה. אבל עדיין... זה רק כי הם גילו שזה יותר משתלם, כאילו זה הדרך היותר כן, ושוב, זה גם... כלכלית לעשות את זה. זה גם באמת, כל מי שהולך לעבוד בתחום הזה, הוא באיזשהו מקום אוהב את התחום הזה, הוא מאמין בזה. הבן אדם הממוצע לא מקבל כסף מזה שהוא עובד שם. אבל כן, איפה שהמרוחה הפרוסה, אז שווה גם לעבוד, וגם באמת דברים מתפתחים. אבל עדיין יש את המקום בעצם לשדרוג הזה, בעצם להפוך את הרפואה לרופא ידיד. שכל הרפואה תהיה בעצם מבחינת רופא ידיד. בדיוק. עכשיו, בעצם אם ניקח, גם באזורים שלנו, הרבה אנשים שבקושי מגיעים למרפאה, בגלל הפער הזה, שאם רופא אומר להם, מה, איך אתם, אישה שככה היא מוכנה להגיע רק לבדיקות מאוד מסוימות, כי בעצם אומר, הרופא מנסה להלחיץ, זה תפקידו, ככה הוא מכסה את עצמו, ככה הוא מצדיק את הבדיקה. לפעמים זה עובדה גם, כאילו זה לא רק תיאוריה, זה עובדה. שמה? אני זוכר שהיה לנו פעם אחת שהיינו אצל
לא זוכר באיזה לידה, היינו בבית רפואה בשערי צדק, ונראה לי רצו לעשות זירוז. סתם, כאילו הגענו איזה, כבר היינו, לא יודע כמה, שבוע 40 ומשהו, לעשות זירוז, אנחנו לא עושים זירוז, לא היה צורך, הכל היה בסדר, הכל היה... ואני זוכר, טוב, אנחנו נלך הביתה ונחכה קצת, כי אמרתי לו, עזוב, כאילו בואו... ואז כשהוא בא להחתים אותנו, לשחרר אותנו, אז הוא בא לאשתי ואומר, טוב, אז את חותמת, ואז יש רשימה של דברים כאילו אני ישבתי שם, ואני כאילו אמרתי, טוב, בסדר, הבנו, הלחצת אותנו, אנחנו בסכנת, בגדר רוצחים כבר לפני שבכלל יוצא, הכל, שכמובן חזרנו שבוע אחרי זה, ברוך השם, ילד בריא שלם, לא קרה כלום, אבל להגיד שהם מנסים להלחיץ, הם באמת, כי אדם צריך לעשות את עצמו, אני גם ראיתי אותו, הוא אומר לי, תשמע, אני צריך לעשות את עצמי, אני לא הולך בגלל שאתה מחליט לצאת, בסדר, אני מבין גם את התפיסה הזאת, כי נראה לי סתם, עלה לי בכל הדיבור שלך, מחשבה אחת, שזה פשוט שאלה של מה ההגדרה מבחינתם להצלחה. כאילו בסוף, מה ההגדרה מבחינתי להצלחתי? מה ההגדרה לריפאתי? או מה הכי טוב שאני יכול? ובאמת, אצל רופא ממוצע, אז קודם כל יש, כמו שאומרים, by the book, יש לפי הספר, כן? שמה המצב האידיאלי? מה המצב האידיאלי? הריונות זה דוגמה טובה, אני זוכר שיש לי חבר רופא, שכל הזמן אנחנו לא מסכימים על כלום, אני מאוד אוהב אותו, הוא באמת יהודי מאוד מיוחד, אבל הוא מאוד קונבנציונלי, כאילו, מאוד לפי הספר, ובהריונות זה דוגמה מאוד טובה שרואים את זה, שבלידות, כאילו, יש אינטרס לרופא שהילד יהיה בחוץ. למה? פשוט קודם כל קל יותר לדאוג לילד שהוא בחוץ, כשהוא בפנים, אני לא יודע מה קורה, הכל בסכנה, כאילו יש הרבה עניינים, לא רק כלכלית, שזה טוב לבית רפואה, שיש יותר לידות אצלם וכו' וכו', שזה גם, אוקיי, נניח את זה שם, אבל בוודאי ומבחינתו הצלחה, זה ילד חי, בריא, וכאילו החוויית לידה של האישה, ואני מבין ואני מקבל את האמרה, כאילו אומר, אני מבין שאת רוצה חוויית לידה, אני רוצה תינוק שבריא בהכי הרבה סיכויים, ואותו דבר לגבי, למשל, פסיכיאטריה אפשר להגיד, שמה זה הצלחה? הצלחה זה שאתה לא מתאבד, זה הצלחה, זה אני מבחינתי, זה אתה מישהו נכנס דיכאוני, אם אני יכול למנוע ממך להתאבד ולפגוע באנשים אחרים, אז הצלחתי, ממש, אתה אחרי זה יוצא וכל היום לוקח כדור והפנים שלך ככה מחוקות ואתה מסתובב ככה, אוקיי, מה אני אעשה? אבל אני הצלחתי שאתה לא ועוד פעם, אוקיי, יש בזה, כאילו אני מבין את הציור הזה, פשוט נראה לי שמה שאתה מצייר, וגם בהקשר לחבר רופא ידיד, שרופא ידיד לא היה מצייר את זה בתור הצלחה. כאילו חבר שלך אף פעם לא היה מתאר את הדבר הזה בתור, אתה יוצא מהמחלקה, ואתה מחוק, אבל לא התאבדת ולא זה, עזוב, תן לבן אדם להתאבד, שחרר אותו, כאילו למה אתה רוצה שהוא יחיה ככה? אבל אתה צריך להיות חבר של מישהו באמת, כאילו אני בא לחזק בהם שאתה אומר, שאני מאוד מבין את זה, ואני גם מבין את הצד השני, שהם לא חברים, כאילו יש פה טכני, כאילו יש פה עניין פרקטי נראה לי. כן, אני חושב ששוב, באמת זה מה שיפה בהגדרה הזאת של הרבי של רופא ידיד, ולא ברופא הכי מומחה, ברופא עם הכי ניסיון בטיפול כזה וכזה, לרופא ידיד, כי שוב, כשאתה קורא את זה, אז עולה כל פעם השאלה, כאילו אומר, לא תמיד הרופא שהוא בשכונה הוא יהיה הכי מוצלח, והוא ייתן את העצות הכי טובות, אבל עצם ההבנה שיש רפואה, ויש רופא ידיד, שזה לא... ממש חידשת לי, כאילו הרעיון הזה ממש... גם כשבן אדם מגיע אליי, אני אומר, יש לפעמים אנשים שאני רואה שאני יכול לשדר על הגל של איפה שהם נמצאים, ואני יכול להיות הידיד שלהם לרגע, ואפילו אנחנו נפרדים כידידים ממש, אבל זה לא, אי אפשר לעבוד ככה בתור סטנדרט. עכשיו, אני אומר, עצם ההבנה הזאת היא חשובה, לצורך העניין, אם ניקח, בשבועות האחרונים זה מאוד ניכר, אפליקציית Waze, לצורך העניין, למה הבן אדם מוריד את האפליקציה? כי הוא רוצה להגיע הכי מהר ליעד. ואז רואים את זה מדינות ומשטרה וכן הלאה, ואומרים, רגע, יש לנו עכשיו דאטה של מאות אלפי נהגים שנמצאים עכשיו בכביש, יש לנו אפשרות לפזר את התנועה בצורה הגיונית יותר. ואז בעצם שאני יכול להגיע בתוך 40 דקות ליעד, אבל בתוך מקום שעוד הרבה אנשים רוצים לעבור דרכו, ה-Waze ייקח אותי דרך מקום שאני אסע דרך 50 דקות, ואז בעצם אני מהרצון שלי לקבל את הכי טוב בשבילי, עזרתי לחברה, אבל לא בעצם בשביל זה הורדתי את האפליקציה. אם הייתי יודע שזה ככה, הייתי אומר שכל האחרים ייסעו מסביב. הסתכלות קונספירטיבית וטורפת על Waze. יכול להיות שזה ככה, אני פשוט לא חשבתי על זה. אני אומר סתם, בשבועות האחרונים זה ניכר ככל הנראה בגלל המלחמה, או לא יודע מה, לא נראה לי סודות מדינה, אבל שבעצם רצו להפחית
עומס מנתיבים מרכזיים, אבל זה נשאר ככה, זאת אומרת גם היום בדרך לפה שנסעתי לירושלים, הוא לוקח בכל מיני דרכים מאוד ביזריות, שאתה כאילו, אני מאוד נהנה לראות את זה, אני מצפצף על ווייז וחוסך לעצמי 10 דקות ו20 דקות, בכבישים שאני נוסע מדי יום, אז אני כאילו מבין פער אדיר, זאת אומרת דרך שכל פעם הייתי מפעיל ווייז, הייתי מקבל 20 דקות, פתאום מקבל 40 דקות, פערים כאלה, אני נהנה, כמו בן אדם שהוא קונספירטור ונהנה לצרוך בצורה סלקטיבית שירותי רפואה, ככה אני נהנה לנסוע על הכביש, ורואה שנחסך לי 20 דקות, אז גם כן, פה אתה מבין את הפער הגדול, זאת אומרת לצורך העניין, ניקח את זה להרבה מקומות, כמו שוודאי שאם מה הכי בטיחותי מבחינת לנסוע ברכב, זה הכי בטיחותי זה לנסוע עם רכב עם כל האבזורים וההגנות הבטיחותיות, אבל אף אחד נורמלי לא יגיד כולם חייבים לעשות את זה, כי לא לכל אחד יש את התקציב לזה, ויש אנשים שנוסעים ברכב קטן ומצומק, שזהו, יש אנשים שנוסעים על אופנוע, וזה הבחירה שלהם, למרות שכל אחד מבין שהסיכוי שלהם חלילה למשהו שלילי, כמעט לכל רוכב אופנוע, יהיה איזושהי תאונה בחיים, השאלה היא גם עד כמה היא חמורה. אז בעצם, כשאתה מסתכל ככה על סטטיסטיקה רפואית, אז בהקשר של הריון ולידה זה באמת מאוד בולט, כאילו, לצורך העניין יש בדיקה מסוימת, יש בדיקות יחסית שכיחות, שיש להם סיכון של 1 לכמה אלפים, שזה נחשב, אם זה נותן לי אינדיקציה מספיק טובה, זה נחשב בסדר, כי בעצם היא נותנת לי 1 לכמה מאות איזושהי בדיקה, ועושים את השקלול הזה. אבל אם לצורך העניין, חברה שאומרת, אנחנו לא מעוניינים בהפלות, אלא אם זה דין רודף לאישה. הרבה מהבדיקות האלה מתייתרות, ואז למה לעשות סיכון של כמה אלפים? זה הופך לאיסור חמור, למה לעשות סיכון של... אבל לעומת זאת, יש אנשי צוות רפואי שאומרים, לא, אני רוצה כל מה של הרפואה יש להציג, גם אם זה סיכון של 2 ל-100, שזה הרבה מאוד, כאילו יש בדיקות בהיריון כאלה. יש אנשים שמעוניינים בזה, לצורך העניין, לאשתי יש חברה שהלכה להיות שליחה באיזושהי מדינה, לא בדקתי את באופן זה, אבל שוב, ככה הסיפור, והוא בטח יכול להמחיש, שהיא בדיקה יחסית שגרתית פה, היא רצתה לעשות אותה, ויש איזשהו סיכון מסוים, פה בארץ היא חלק מהצ'קליסט של הבדיקות הריון, ואז הרופא אמר לה, אוקיי, בשמחה אני אתן לך אותה, אבל צריך אישור מפסיכיאטר שאת רוצה את זה בכלל. שאת קשירה, כאילו, שאת אומרת את זה בצלילות. כאילו, אף אחד לא עושה את זה, ואם את רוצה את זה, צריך אישור פסיכיאטר. אז אתה קולט שפה בארץ זה חלק מהצ'קליסט, ששם לא, וזה יכול, שלל נתונים. מדינה מערבית, סתם? כן, כן, אני חושב בגרמניה, כאילו, איזשהו... אבל שוב, גם סתם טכנית פה הרבה יותר זול לעשות את זה, או לפתח מקצועיות בבדיקות, כי יש הרבה יותר הריונות וכן הלאה. בקיצור, הרבה נתונים משפיעים על מה בסופו של דבר הופך להיות הבדיקה המומלצת, אבל אני מבין שאם אני בראש קצת אחר, ולצורך העניין תרופה שמאוד תעזור לבן אדם א', אולי אם הוא הולך לרופא ידיד ויגיד, רגע, לך התרופה הזאת שהיא מטאורית, היא לא מתאימה בגלל דברים מאוד אישיים כאלה שהם לא כתובים בפרוטוקול, אבל הוא יחשוב מחוץ לקופסה כמו שחושבים על בן משפחה, חושבים עליו לא בתור מה יש לשוק להציע, אלא מה אני רוצה באמת שיהיה בשבילו. עכשיו, אני היום לקחתי את זה קצת הלאה, ובעצם לצורך העניין היה לי איזשהו כאילו באמת עם מה שאמרת שהפער הזה שרופא רוצה תינוק בריא ולעומת זאת אישה רוצה חוויה, אז כשאתה שם את זה אחד מול השני אז אתה אומר אוקיי בגדול הרופא צודק אבל בוא נראה, אבל אז אתה מבין שמה זה ילד בריא ואיזה סיכונים לקחת, אז שוב להבדיל, זה התלבטות אחרת לגמרי, אבל כמו בן אדם לנסוע ברכב או באופנוע. כן, אני לא אמרתי שהרופא צודק. אני אומר, לא, שוב, אני אומר, בסופו של דבר ברור שגם האישה רוצה תינוק בריא. כן, זה ברור, זה אני מסכים. ואז זה גם ברור למה יש את הקונפליקט הזה. זאת אומרת, ברור שכל אחד שעובד בתחום הריון ולידה, וחלילה ראה איזשהו מקרה שלילי, כמו לצורך העניין בן אדם שהשתחרר הביתה והיה משהו, אז ברור שהוא יראה את הבן אדם, הוא לא רק יחתים על סירוב כי הוא רוצה לחסות עצמו משפטית. הוא גם באמת פוחד. הוא באמת פוחד. הוא אומר, יש פה באמת סכנה. ואני כאיש מקצוע חייב להגיד לך, תקשיבו, אתם מחפשים חוויות, אבל בואו עכשיו, אני בעצם, כאילו, שוב, חלק מהסטארט-אפ הזה בעצם להגיד, אוקיי, בואו ניקח את האנשים, בואו ניתן במערכת את המענה לאנשים הכי קיצוניים, זאת אומרת, אלה שמחפשים הכי את החוויה, וניתן את המענה אצלנו. למה? כי אז, שוב, גם היום לצורך העניין לידות מים, הבינו שצריך, היום כמעט כל חדר לידה מאפשר לידות מים. למרות שזה סרט להשיג לידות מים. נכון, ואז מה הם צריך לעשות את כל הבדיקות וכל הדברים. אבל מה הם מרוויחים? אנשים שהיו יולדים בטבע,
איפשהו ליד הבניאס, או לא משנה איפה, שוב, אני הולך עם זה, אני אומר את זה בכוונה, אבל אני אומר, אנשים שהיו הולכים במקומות לאו דווקא עם נגישות לאמבולנס, אפילו לפינוי, זאת אומרת, דיברתי עם איזשהו רופא שאמר על לידות בית, הוא אמר, בארץ אין את המערכת בשביל זה, יש מקומות שחדר לידה מחכה, ואמבולנס והכל, אם חלילה משהו מסתובך, ובארץ זה לא ככה. אז בעצם, אנשים שיולדים לידת מים, אז לצורך העניין, רוב הסיכויים שהם עושים את זה בבית, או אפילו באיזה צימר, כי הבית לא מתאים לזה, ואז זה לאו דווקא המקום שהוא הכי חלילה, משהו מסתבך, מקום ש... לא סטרילי, לא מסודר, לא מתאים. לפינוי, למרכז רפואי וכן הלאה, ואז זה אנשים שהכי פחות עושים בדיקות, והכי פחות יש אינדיקציות, ואז אני אומר, אוקיי, כאילו יכול להיות שכאילו לא משנה מה אני ואתה נחשוב על בדיקות בהיריון, אתה בסופו של דבר כמערכת אתה עושה טעות, כי אתה לוקח את האנשים שהם הכי בקצה, ואותם דווקא, כאילו לעומת אותם האנשים שעושים את כל הצ'קליסטים והבדיקות, מגיעים לחדר לידה כמו ילדים טובים. אז הפסדת משהו. עכשיו לעומת זאת, אתה לקחת את האנשים האלה ואומר להם, אין בעיה, אני אעשה לידת מים, אבל אני רוצה להיות רגוע לגבי זה, ועושה איזה בדיקות מסוימות. אז מצאנו איזשהו נקודת השקה כזאת. כאילו הפכנו את כלל המערכת מרפואה, מאיזשהו מפגש חד כזה של חוויה לעומת בטיחות, והפכנו את זה לאיזשהו רפואה ידידותית יותר, רופא ידיד לשני הכיוונים. המפגש נהיה אמפתי יותר. אז זה מדהים, כאילו, עכשיו, שוב, היה לי איזשהו עבודה שהייתי צריך לכתוב בתחום של אתיקה, כל מיני נושאים שלא עניינו אותי, אז ביקשתי מהמרצה לכתוב עבודה על מקרים מתים של אישה שמסרבת לניתוח קיסרי. ואז לקחתי בצורה מאוד מאוד ציורית את הפער בין מה שהיולדת רוצה למה שהמערכת רוצה. עכשיו, היה מקרה אחד שזה היה באמת משהו חירום של כאן ועכשיו, והצוות בסופו של דבר לא הקשיב לאישה, למרות שמשפטית הוא לגמרי לא היה חלק, ובסופו של דבר לא היה עם זה שום סיבוכים, והאישה יצאה מרוצה, והתינוק יצא בריא ושלם, ואז אחרי זה היה כל מיני דיונים, זה מקרה אחד שהבאתי בעבודה הזאת, על זה כל מיני דיונים מבחינה אתית, האם זה היה דבר נכון או לא נכון, ואז זה בעצם לוקח למקרה מאוד קיצון את מה שדיברנו עליו עכשיו, זאת אומרת יש הרבה מצבים של אי הסכמה וככה שכל הצד רוצה למשוך לכיוון שלו, אבל שם זה ממש היה בקצה של הקצה, ואז בסופו של דבר הרופא המנתח אמר הייתי מוכן ללכת לכלא, רציתי להציל את אותו תינוק, שזה משהו שהוא מאוד מדהים, ואתה באיזשהו מקום יכול להריץ כזה בן אדם, שזה רופא ידיד, הוא באמת מוכן לעשות את זה, זאת אומרת אולי יהיה אפשר לעשות את זה בצורה כזאת שגם האישה הייתה מסכימה, אז לצורך העניין ייתכן, ואני שוב, אני לפעמים נמצא בזמנים האלה, שזמן אמת קשה מאוד, שיש לך כמה דקות של להציל חיים, בהקשר הזה, זה סיטואציה מאוד מאוד חגיגה גם בעולם הרפואה, הנושא הזה של קיסרים, שוב, בקצה של הקצה, אבל מאוד מאתגר, אבל לצורך העניין ייתכן מאוד שאם מישהו היה בא ומדבר בגובה העיניים עם האישה, במקום כל לחץ שיש בחדר, אז שהייתה מסכימה לזה. אז זו טענה אחת שטענתי בעצם בעבודה הזאת, ושוב, זה בעצם בקצה בא לטעון להרבה מצבים אחרים. עכשיו, משהו יותר מקומם הוא אפשר להגיד, אישה שאמרה, היסטוריה מלדותית, לא נעריך בזה, אבל חד משמעית הייתה צריכה ניתוח קיסרי, היה לה גם סיבוכים בעבר, היה לה כל מיני דברים, והיא התעקשה שהיא לא רצתה ללדת לבד, איכשהו בעלה ככה שיתף איזשהו ידיד, איזשהו רופא ידיד או איש צוות רפואי ידיד, והוא ערב את הרווחה, האישה הייתה בחודש שמיני, מקרה מלפני שנה. בסופו של דבר זה הגיע לרווחה באמת, ערבו בית משפט, חייבו אותה להיבדק וללדת קיסרי, ובעצם להיות בהשגחה כל החודש תשיעי, שזה מאוד נדיר, כאילו אין כזה דבר, אשפוז בכפייה במילדות, כאילו זה מתחום הפסיכיאטריה, אבל האישה בעצם היא פסיכולוגית, דוקטור לפסיכולוגיה, והצליחה להוכיח שהיא קשירה לגמרי בנפשה, והיא מחליטה את זה בצלילות, זה עלה למחוזי, מחוזי גם כן חייב אותה, זה עלה לעליון, ובפסק מאוד ליברלי של העליון, הם אמרו לה יכולה לעשות מה שהיא רוצה, ובחסדי שמיים היא ילדה תינוק בריא ושלם, למרות הרבה סיכונים, וחוות דעת רפואיות מאוד מאוד חד משמעיות לגבי הסיכונים שהיא לוקחת. עכשיו, הבאתי את המקרה הזה לרב גינצבורג, כאילו, סיפרתי לו על הפסק הדין הזה של בג"ץ, אמרתי, כאילו, ערכתי בזהירות שגם הרב, כאילו, אמרתי, הרב היה, כאילו, מה הרב אומר לאישה? ואז הוא אומר שכן, שמותר לאישה לקחת את הסיכונים האלה, כי הרופאים לא נביאים. זאת אומרת, אצל הרב זה מאוד יסודי הדבר הזה, שכאילו מותר לבן אדם ללכת עם ביטחון, אני לא מאמין שהרבה רבנים אומרים את זה הלכתית, ושוב, מקרה ספציפי, אני לא יודע מה הרב היה אומר, הצגתי את הדברים כמו שהם לרב, והרב כאילו באיזשהו מקום פרגן לביטחון הזה של היולדת, אם עוד רבנים יסכימו,
אפס קצהו של זה, אני מאוד אשמח לשמוע. ובעצם, ואז שאלתי את הרב, אבל בסופו של דבר, הפסק דין של בג"ץ, עיקר הטענה המשפטית שם זה שהתינוק הוא לא באחריות, ובעצם האישה היא חופשית לבחור מה שהיא רוצה, ובית משפט לא יכול להכריח אותה לעשות משהו בניגוד לרצונה, כל עוד היא הוכח שהיא קשירה, והיא לא במצב חירום בשבילה. אז הרב אמר על זה, כאילו אמרתי, הרב הרי לא חושב ככה, שהתינוק הוא לא באחריות, כאילו, הוא ודאי, היהדות נגד לעשות הפלות ולעשות בקצה השני של זה. אני רק מנחש שגם בסיפור, גם בג"ץ, כאילו גם הפלות בחודש שמיני, גם במדינת ישראל אסור, אז כאילו בוודאי שהיה פה איזשהו עניין שהבחירה שלה היא לא לפגוע בתינוק, אלא להפך, היא רוצה את טובת התינוק. כן, אבל שוב, השופטים הם, שוב, בג"ץ זה מילה טעונה מאוד, אבל העליון למעשה, לא הבג"ץ, אבל הם לא רופאים, ולצורך העניין יש להם, מבחינה רפואית יש להם חוות דעת חד משמעיות, שהסיכונים הם מאוד גבוהים. זאת אומרת, זה יכול להיגמר בהרבה דרכים, שאגב גם מסוכנות לאישה ברמה מסוימת. כן, לא, אני מבין את התסבוך בשאלה. עכשיו, לשחרר אותה, ללדת איך שהיא רוצה, אני חוזר על זה, זה בעצם כשל של המערכת, כי דווקא אישה כזאת, יותר מכל אישה אחרת, היית רוצה שהיא תלד אצלך, שתוכל להציל אותה גם במידה ומשהו מסתבך. שיש רופאים מעטים אגב שמוכנים להגיד את זה. תבואו אליי, איך רופא אמר לי ממש לאחרונה, מבחינתי אם החתמתי סירוב כמו שהיה לכם, זה כישלון שלי, אני רוצה לעשות הכל כדי למצוא את עמק השווה ביני לבין היולדת, בין מה שאני יכול לאפשר לבין מה שזה, ורק במקרה קיצון של הקיצון, אחרי שבאמת ניסיתי את כל כישרונותיי, וכשנכשלתי, אז אני מחתים על סירוב. אני אגב לא רואה את זה ככה, אני אומר אם אני יכול לתת למישהו את מה שהוא רוצה, ואני חותם שהוא סירב למשהו, אז כולם יצאו מרוצים, אני לא עשיתי משהו שמסכן אותי, והוא יצא מבסוט כי הוא קיבל את מה שהוא רוצה מנותן השירות, כל עוד זה באיזשהו גבולות מסוים. אני חוזר אז באמת לרב, אז שוב הרב אמר באמת שהוא כאילו זורם עם האמונה הזאת, הרב מעריך בזה הרבה, שכל ההיריון ולידה, שוב אפשר לעשות בדיקה כזאת או אחרת, אבל המיקוד צריך להיות בזה שזה זמן של ביטחון בהשם, ואיזשהו תהליך רוחני של האיש והאישה. אז כאילו בעצם אם אני לוקח את עברנו בהרבה תחנות בדרך, אבל כאילו לצורך העניין, אתה רואה באמת הרבה פעמים גם ההדרכה הזאת של הרב, הרבה פעמים ללכת לא עם הצד הקלאסי של הרפואה, עוד דברים זה אגב לגבי הרבי, אז יש היום כל מיני דברים שמוציאים דברים רפואיים של הרבי, לעשות לפי הרופאים וכן הלאה. עכשיו, זה נכון, יש הרבה אגרות שהרבי עודד אנשים שלא רצו לעשות כל מיני דברים, והרבי כתב להם חד משמעית לסמוך על הרופאים וזה, ואפילו לא רופא ידיד וכן הלאה. אבל כשאתה רואה איך הרבי בעצמו צרך שירותי רפואה, נניח באירוע הלבבי שהיה ב-770, הסיפור המפורסם של ראש חודש כסלו, הרבי התעלל שם ברופאים בצורה שלא כל רופא עומד בזה, באמת הביאו קרדיולוג מאוד בכיר, שהתחיל שם, אתה קורא את הפרוטוקול של מה שהיה, התחיל איזשהו צעקות והוא פשוט עזב את המקום, כאילו הרופא שהביא אותו, שהוא היה חסיד יותר או איזשהו קרוב יותר, אמר לו אם אתה לא מסוגל להבין מול מי אתה עומד, אז אתה לא תוכל לעמוד, וכל הצדדים בידידות רבה הסכימו שעדיף שהוא ילך. אבל שוב, הרבי מאוד התעקש שטיפול שהוא מאוד מורכב יעשה ב-770 וכל הסיפור עם הרבנית שרצו שהרבנית, בקיצור אני אומר הרבי לא היה המטופל הסימפטי שרופא רוצה לטפל בו, כאילו טיפה להיכנס לראש של רופא קרדיולוג שנכנס למקום שאין לו שום מכשור, כל היכולת שלו להועיל זה עם המכשור ועם היחידה שהוא עובד בה וכן הלאה, אז אני אומר זה כל פעם ככה צורם, כאילו, באמת הרצון להציג את הרבי בתור מי שעודד אנשים לצרוך את כל הטיפולים הרפואיים, וזה נכון, אבל שימו לב איך הוא צרח בעצמו. יש פה גוון מאוד גדול, כאילו כמו בעצם שדיברנו על הנושא הזה של רופא ידיד, אני אומר, יש הרבה דברים בתוך רפואה, זה סל שירותים מאוד גדול, סל הרבה אנשים שקמים בבוקר כדי לעזור ולהציל לאנשים, יש הרבה מגבלות, יש את הדברים המסחריים וכן הלאה, אבל בסופו של דבר, אם מחפשים לעשות את זה אחרת, ייתכן מאוד ואתה תגיע מה-30% של השיתוף פעולה, או שיתוף פעולה עם הרבה חיכוכים, למשהו שהוא באמת מגיע לצריכת שירותים הרבה יותר גבוהה, ולאוכלוסייה הרבה יותר בריאה, כי בסופו של דבר אתה מצליח בעצם להפגיש איזשהו קצוות כאלה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, כאילו, כמו בנושא הזה של תורת הנפש, והקשר של דברים פורצי דרך בבריאות הנפש,
אז אני אומר גם כן, הרבה מהדרכות הרפואיות, אתה יכול לראות איך הם, איזשהו פריצת דרך בתפיסת הרפואה בכלל, כאילו, אתה רואה ייחודיות של הרבי עם כל מיני אנשים במנגנונים הרפואיים, מנכ"ל כללית, בשנים מאוד מוקדמות של המדינה, שעוד העסק עוד היה מאוד ממסדי, במיוחד עולם הרפואה, מאוד מאוד עולם חינוכי. כן. סבא שלי תמיד סיפר שהוא אמר איזה משהו לא במקום לאחות, והיא נתנה לו סתירה, כי זה היה מקצוע חינוכי, כאילו. זה לא היה חריג בכלל, כאילו זה היה חלק מהמקצוע, והיום ודאי שזה הלך הרבה הלאה. אתה רואה כל מיני דברים שהרבי דיבר על אוטונומיית המטופל, עשרות שנים קודם מזה שזה כבר ארגון הבריאות העולמי, נושא לדיון בפני עצמו, הגדיר את זה כמטרה, כחלק מתפיסת הבריאות של הבן אדם. אומר בכלל, כאילו יש פה איזשהו פריצת דרך, אז הלוואי שיגנבו את הדבר הזה, אבל זה באמת משהו שהוא בעיצומו. אני אגיד לך משהו סתם, אנחנו ממש בסיכום, אני לא רוצה לעכב אותך, אבל סתם, כל מה שעכשיו עם כל הסיפור, רופא ידיד, אז לאחרונה גיס שלי, הקטן, חזר מסמן סמנדי והוא בארץ, והיה לו כאבי בטן, מפה לשם הלך לבית רפואה, עשו לו אפנדצית, הוציאו לו את האפנדצית, כאילו הוציאו לו, הכל בסדר, חזר לבית, זה היה בזמן המלחמה באיראן, אז היינו כולם, היינו אצל השוור, הייתי בניצן, אז הייתי שם בבית, ואז לא זוכר כמה, יום אחרי, או יום, הוא התלבט אם ללכת למקווה. לא יודע, אפנדצית, ללכת למקווה, כאילו, אמרתי לו, תשמע, תשאל מי שאתה רוצה, אני אשאל את עמית גירון. אני אשאל אותו, כאילו, למה אני אוהב לשאול את עמית? סתם, זה בעיקר מה שחשבתי. שבאמת אני תמיד מרגיש שכאילו התשובה שהוא נותן, היא המון התחשבות בבן אדם שאליה הוא נותן. וסתם, זו דוגמה פשוט מאוד מאוד טובה. שהוא נתן את התשובה שהוא נתן, ובסוף הוא אמר, תשמע, בעיקר זה פשוט תלוי כמה זה חשוב לו מקווה. כאילו לא בתור תשובה חד משמעית, אבל זה היה כאילו, תשמע, צריך ככה וככה, וכלור ולא כלור, וכו'. זיהום של פצע הניתוח. כן, והוא אמר את כל הדברים, הוא אמר, אבל תשמע, וכאילו, זה גם שאלה של כמה זה חשוב לו. והוא אמר, זהו, כאילו, אחלה, מצוין, זה היה התשובה שלו, וזה, אמרתי לו את זה, והוא עשה עם זה מה שהוא עשה עם זה, וכו' וכו'. אבל אני זוכר שהתשובה הזו הייתה תשובה כל כך שקל להתחבר אליה. כאילו, הוא נותן את הנתונים, ואז אומר, ותקשיב, אני לא מכיר, אתה צריך להחליט בעצמך, בסוף, מה אתה רוצה? אתה מוכן לעבור יום בלי מקווה? אוקיי, אז אל תטבול, לא, כאילו, מה הבעיה? למה להיכנס למקום סיכון? כן, מה אתה שואל בכלל? בדיוק, מקווה זה מאוד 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 חשוב לך, בסדר, אז תקשיב, אז תטבול בכלור, ולא במקווה שאין בו כלור, ותדאג בזה שאתה בא בבוקר מוקדם, שזה מאוד מאוד נקי, וכו' וכו', וזה הדברים העדיפים לעשות. וסתם, אני מאוד מאוד התחברתי לזה בכלי, כאילו, אתה בוודאי מכיר מאוד מאוד טוב את עמית, והוא אמר לי למסור חדש מאוד חם, כשהוא שמע שאנחנו עושים עכשיו את הפודקאסט פה. וזה באמת אחד הדברים שאני נראה לי מרגיש שכל הקהילה מרגישה מאוד עם עמית. דווקא הציור הזה שיש המון התחשבות בן אדם, הרבה יותר כיף לקבל תשובות ממנו מתוך ידיעה שהבן אדם מתחשב בך. ככה בכללי גם ברפואה, שאני הולך לרופא ילדים אפילו, אני מגיע יש משהו ברופאת ילדים שלנו עכשיו, שאני מרגיש שהרבה פעמים מה צריך לעשות, זה עם הרבה התחשבות מעבר לתרופה. כאילו, אני לא זוכר על מה היה, אבל כאילו, טוב, זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה ככה, פשוט תעשו את זה ככה, זה גם בסדר, כאילו, אוקיי, זה כיף לקבל תשובות אמיתיות, כאילו, ובאמת, טוב, הערת לי מחדש באמת את ההתבוננות בחבר ידיד, ברופא ידיד של הרבי, זה באמת, זה לא סתם, כאילו, יש בזה עניין לרופא ידיד, זה יפה מאוד. אם הזכרת את עמית הזה, אז בכמה מילים, אז באמת מגיע לו הרבה קרדיט על שוב, הוא חופשי היום לנפשו, בעבר עבד בתוך המסגרת, וכבר כמה שנים טובות שהוא מחוץ למסגרות ועושה מה שהוא מאמין בו. אני לא במקום הזה, אני עובד בתוך המערכות, בדיוק, אבל דווקא בגלל זה יש לי הרבה חיכוך איתו ודיון, ולומד מזה הרבה מאוד, ומעצב מזה הרבה מהפעילות שאני מנסה לעשות מעבר לעבודה שלי. אז כאילו לקחת את זה יותר לכיוון של שליחות. אז אני אומר, באמת העניין הזה ששוב, יש, כאילו, אני חושב שהתובנה הזאת של רופא ידיד, זה יכול לעזור לא רק כדי לפנות לרופא בקהילה, אלא גם לצורך העניין, אם אתה עכשיו, חלילה מישהו מגיע למיון, וכולם שם רופאים מאוד עסוקים, יכול להיות שהם יכולים להיות אחלה ידידים, אבל אף אחד אתה לא מכיר, ואין לך קשרים שם. אז עצם ההבנה הזאת ששוב, יכול להיות, אתה יכול ליפול על בן אדם שהוא נחמד, וכל אחד מאיתנו מעדיף ללכת לרופא שהוא גם נחמד, אבל לפעמים עם המחשבה הזאת שבסופו של דבר רוב האנשים רוב הזמן הגיעו לעבודה כדי לעזור, זה גם, א', זה מקדם אותך, כשאתה תבקש משהו, אתה כבר תוכל למצוא את הדרך לפנות בידידות ולקבל תשובה ידידותית, שזה משהו שהוא מאוד מאתגר, כאילו המרחב הבין אישי הזה, זה גם איזשהו פריצת דרך, וגם
וגם בעצם ההבנה ששוב, מה שעמית עושה מזה, הוא אומר הרבה מעבר טוב, אז תיקח את התרופה במקום ככה וככה אחרת, למרות שזה פחות מומלץ. אומר, יכול להיות שאתה בכלל לא צריך את התרופה, יכול להיות שאפשר משהו אחר לגמרי. זה פותח באמת, שוב, עמית, כל הנושא של, אני עובד בחדר ניתוח, עמית מונע הרבה ניתוחים, משהו שהוא גם מדובר, שוב, מדובר בזווית הגדולה, אבל שוב, אבל המדהים שזה באמת הולך ביחד, כאילו עם ידידות, אז אפשר באמת לקבל רפואה טובה יותר, וליצור רפואה טובה יותר, כאילו אז זהו, באמת שכל עם ישראל ידידים. ממילא כל הרופאים יהיו רופאים ידידים. כן, ובאמת, שוב, אני אומר, אני די בטוח שהרבה אנשי צוות רפואי, אם נופל האסימון הזה, שאני יכול להיות ידיד של המטופלים שלי, ולא לתת להם שירות יותר טוב, ואדרבה, להפך, אני אוכל להרגיש יותר בטוח במקום העבודה שלי, מבחינה משפטית, שזה לא פשוט בהרבה שדות, ומבחינת העומס וכן הלאה, אתה יכול לחייך לאנשים, לחלקם הרבה מהזמן, ולקבל חזרה חיוך מאיזושהי הבנה כזאת, זה כבר רווח גדול, אבל באמת ההבנה הזאת היא שבסופו של דבר, לא כמו אצל רבי, מאוד תלוי מה שאלת ומה תקבל, אז זה דורש איזושהי התבוננות מקדימה כזאת. מה אני רוצה לקבל? במילא הטיפול הרפואי שתקבל, גם אם זה מרופא הכי גנרי, במקום הכי עמוס וכן הלאה, יכול להשתנות. בסדר. יש כוח גדול, באמת, חיים לחיים, לא יעכב אותך יותר, תודה רבה רבה.